נעים מאוד. אודליה אמנו, שמאית מקרקעין, בעלת תואר שני בפיתוח וייעוץ ארגוני, ומובילת קורס ההכנה לגישות ויישומים המקיף ביותר בישראל במכללת פסגות. בעקבות החוויה האישית שלי בלימודים ובבחינות, כאשת קריירה ואימא לחמישה ילדים, הצלחנו ליצור ולתכנן את הקורס בהיקף ובגמישות המספקים מעטפת אידיאלית להצלחה בבחינות תוך התחשבות באילוצי החיים. לוחות זמנים צפופים והיקף תרגול נרחב. איך זה עובד? 30 מפגשי למידה, 10 מפגשי תרגול, כלומר אחד בסוף כל נושא, ושני מפגשי תרגול נוספים לאחר פרסום המיקוד. כל השיעורים מוקלטים לצפייה חוזרת, כל הסטודנטים מקבלים גישה מלאה למערכת למידה אינטראקטיבית, בה יוכלו לתרגל בכל זמן ובכל מקום. בנוסף לכל אלה, קבוצת וואטסאפ להתייעצות ומענה על כל השאלות. בקיצור, אין מצב שתישארו עם שאלה פתוחה, ואין דרך חכמה יותר להגיע מוכנים לבחינות הסופיות. במילים אחרות, אם אתם רוצים להצליח בבחינות הסופיות, הקורס שלנו במכללת פסגות הוא הדרך הנכונה ביותר לעשות זאת. מספר המקומות מוגבל, להרשמה, לחצו כאן והשאירו פרטים.